יובל לוי, מישהו. אני לא יודע את מי. אוקיי. אנחנו רוצים לדבר של הרב יעקב יוסף. שיבוא. יאללה, אמן. אנו. אמן. פרשת שבוע, פרשת ויגש. אנחנו רואים בפרשה, אני קצת צרוד, לא נורא. כאן עם ישראל, יעקב אבינו, מקבל את הידיעה שיעקב אבינו חי, ואומר אלך ואראנו בטרם אמות. ואז הוא יורד למצרים. והקדוש ברוך הוא מתגלה אליו ואומר לו, אנוכי ארד עמך מצרימה ואנוכי אעלך גם עלו, ויוסף ישית ידו על עיניך. פה הזוהר הקדוש מדבר את החשיבות הגדולה של יוסף ישית ידו על עיניך, פירושו שהוא יסגור לו את העיניים. מה זה אומר? אומר זוהר הקדוש שמי שסוגר את העיניים לנפטר, הוא ממשיך את דרכו. הכוח הרוחני שלו, של אותו אדם, ממשיך לאדם שסגר את העיניים. ואחרי שהוא נפטר, הוא מקבל את הכוחות הרוחניים שבו. ולכן יעקב אבינו לא מת. למה יעקב אבינו לא מת? כי יוסף סגר לו את העיניים והמשיך את דרכו. אולי יש הבנה, לא שזה כתוב, אולי יש הבנה שזה אצל אברהם ויצחק זה לא היה, כאילו הבן הגדול לקח את זה, משהו כזה, אבל כאן היה בשורה, ויוסף ישית ידו על עיניך. זה עניין גדול שמי שסוגר את העיניים הוא ממשיך דרכו של אותו אדם. עצימת עיניים, עצימת עיניים פירושו למלות אותו באפר. זה ממלאים את העיניים באפר, זה מה שעושים. אז צריך לתת לבן לא הגדול המובחר. כן, מעשה שהיה כך היה. כשהסבא רבי עמרם נפטר, אז היה שתי לוויות, ואבא החמיר יותר מכולם, עד כדי כך שהרב מרדכי אליהו התפלא על זה, שהיות שהיה לוויה בבני ברק, לא לבוא ללוויה לירושלים. כי הבנים לא הולכים אחרי המיטה, אז אבא החמיר בזה. אמרתי את זה לרב אליהו, הוא מאוד התפלא. זאת אומרת שזה לא מקובל, החמיר יותר מדי. ואחר כך, אז לא היה שום בן שיסגור את העיניים. אם אין בן, לוקחים נכד. אז אני הייתי שם. אז הרב אליהו אמר לו, שאבא שלי קודם. זאת אומרת, הנועל של החברה קדישה, הנועל המקובל הרגיל, זה שנכד קודם. כאילו, חתן זה לא נחשב. אבל כאן, בגלל החשיבות של אבא, אז אבא, הרב אליהו אמר שכן, אבא צריך לעשות את זה. כן. אז זה עניין גדול שיש בדבר הזה, וזה שמבשר אותו שזה אנוכי הלכה גם עלו, שהוא יקבר במערת המכפלה, ויוסף ישית ידו על עיניך, זה המעלה הגדולה שלכן יעקב אבינו לא מת. ואז ירדו למצרים. בירידה למצרים, כאן יש לנו כמה וכמה בעיות. כאן יש לנו רש"י, בני שמעון, ושאול בן הכנענית, אומר מי זה שאול? בן הכנענית, בן דינה שנבעלה לכנעני. שכשהרגו את שכם, לא הייתה דינה רוצה לצאת, עד שנשבע לשמעון שיסענה. למה שהתורה ככה תגלה את חרפתה, ולמה לספר דבר שכזה ולקרוא לבן הכנענית בשביל הדבר הזה? יש פה שיחה מדהימה של הרבי מלובביץ' שמסביר את העניין. איך מותר לדינה לשאת לשמעון, לשאת את אחותו, שזה דינה, זה עריות, אסור לקחת את אחותו. הפטנט היה שעל ידי זה שהם לקחו אותה, היא הייתה שבויה, היא הייתה שפחה. וברגע שהיא שפחה ושבויה, אין לה איסור להתחתן עם אח שלה. ולכן כשבאו לשחרר אותה, היא לא רצתה להשתחרר, אלא על תנאי ששמעון יישא אותה. זאת אומרת שהיא נשארת שבויה כדי ששמעון יכול להישא אותה. וזהו שאול בן הכנענית. שמעון התחתן עם אחותו, שזה דינה, ואיך היה מותר לו להתחתן עם דינה? כי היא הייתה שבויה ולא השתחררה. כשהוא בא לשחרר אותה, היא לא הייתה דינה רוצה לצאת, עד שנשבע לה שמעון שיסענה.
אז נשימון עשה אותה בתור שפחה, ולכן היה מותר לו לישא אותה, כי מותר לשאת שפחה, אח ואחות בשפחה אין איסור. שאול זה נולד מ... לא, לא, לא. שאול הזה הוא נולד מבני שמעון, בני שמעון. שאול בן הכנענית. שאול הזה הוא הבן של שמעון. אבל איזה, מי הייתה אמא שלו? אמא שלו הייתה דינה. דינה ושמעון יצא מזה שאול. מי זה שאול הזה? זה זמרי. שישאיל את עצמו לדבר עבירה. ככה חז"ל דורשים שם בפרשת פנחס. כן? שאול ישאיל את עצמו לדבר עבירה. בסדר? מה? נכון, כמו גוי. גוי שהתגייר, גר שהתגייר, מותר לו להתחתן עם אחותו. גם בשפחה אותו דבר. שפחה יותר גרוע, שפחה אין לה חייס. שפחה אין לה ייחוס. שפחה זה הכי גרוע, יותר גרוע מגר. וזה הפתרון לממזר. ממזר שרוצה לתאר את זרו, איך עושים? אז זה נושא שפחה. מתחתן עם שפחה ומשחרר אותה. היום זה מאוד מסובך לעשות את זה, כי אין לנו שפחה בחוק הבינלאומי. צריך למדינה שאין שם את הבעיה של החוק הזה, ואז ככה לעשות את הפעולה הזאת. כן? או בים. בים, במים הטריטוריאליים, איך קוראים לזה? מחוץ לחוק? אה? כן? נעלה. עוד יתירו את זה. מה? לפי החוקים החדשים. כן, מה אומר? זה חלק מהדמוקרטיה. כן, מה אומר? כן, יש עדיין. זה אפשרות לממזר לתאר את זרו. בסדר? אז זה הסבר נפלא להסביר את רש"י, למה ככה אומרים על דינה שלא רצתה לצאת. אחר כך, גם זה, אבל בפשט הגמרא, גמרא במסכת יומא. הגמרא במסכת יומא בפרק אחרון אומרת מאיפה לומדים שיש חמישה עינויים. אחד מהחמישה עינויים, מה זה אחד מהחמישה עינויים? זה תשמיש. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מדינה, ויעניה. מה? לא, רש"י מביאה לתורה לא כדרכה. פירוש אמיתי שהגמרא אומרת שהיא רצתה והוא לא נתן לה יותר. זה העינוי, וזהו מה שהיא אומרת, שהיא לא הייתה רוצה לצאת. וזה מה שכתוב, שמי שנבדת לנוכרי, קשה לפרש ממנו. מה אתה אומר? נכון, כן, לא לומדים מזה, זה מעניין. הגמרא לומדת מדינה, כן? תראה את ה... אני אומר לך מה כתוב ביומה, כי זה יותר מפורש. זה יותר מפורש. כן. אוקיי, אבל זה כתוב בגמרא ביומה, מה אתה עושה עם זה? זה מובן. אבל מה אתה עושה עם הגמרא ביומה? אתה אגנה, יומה? כן? תביא, נו. הלאה. אלה בן אליה, אשר ילדה ליעקב בפדן ארם, ודינה ביתו. כן? כל נפש בניו ובנותיו, 33. רש"י, הזכרים, זה גמרא מסכת ברכות, כן, בפרק 9. הזכרים תלה בלאה, והנקבות תלה ביעקב. ללמדך, אישה מזרה תחילה יולדת זכר. תפתח אתה, מה אני צריך? אני יודע מה כתוב. מה שאתה אומר, תגידי מה כתוב. אני יודע מה כתוב. זה רע סקר. הזכרים תלה בלאה, הנקבות תלה ביעקב. ללמדך, אישה מזרה תחילה יולדת זכר. איש מזריע תחילה יולדת נקבה. זאת אומרת, זו דרשה מעניינת שפה נלמד יסוד גדול. אלה בני לאה, הבנים זה תלוי בלאה, אבל דינה ביתו, מי זה ביתו של מי? של יעקב. כאן הטור על התורה מתעורר מיד בשאלה גדולה, הרי אנחנו יודעים שדינה הייתה בהתחלה זכר. כן.
ולמה נקרא דינה? שדנה לאה דין בעצמה. זאת אומרת, לאה הייתה לה שבעה ילדים. היא הייתה מעוברת בבן השביעי, אמרה לי יהיה שבע ולאחותי לא יהיה אפילו פחות מהשפחות, לא יהיה אפילו שתיים, אז הפכה את זה לבת. אז אם כן, אם אתה אומר שזה היה בן, ובמעשה ניסים זה הפך להיות בת, אז מי הזריע תחילה? לאה. כי את הבנים, אישה מזרה תחילה, את זכר. אז למה אומר לי, ודינה ביתו, שיעקב הזריע תחילה? זה קושיית הקושיות. לא יצא טוב. אם אתה אומר שדינה הייתה זכר בהתחלה, אם דינה הייתה זכר בהתחלה, אז היא כמו כל הזכרים שכתוב עליהם, אלה בן אלה. אישה מזרה תחילה, יולדת זכר. תלה את הזכרים בלאה. למה? אישה מזרה תחילה, יולדת זכר. מובן? אבל את דינה, ביתו. תולה בו. למה תולה בו? צריך גם את דינה לתלות ביעקב. סליחה, בלאה. כי זה היה זכר, ובן זכר, היא הייתה זכר בהתחלה. ואם זה זכר בהתחלה, אז אם כן, מה קורה במקרה כזה? אז אישה הזריעה תחילה. מובן השאלה? התשובה היא, אומר הטור על התורה, וזה יסוד גדול, וזה אמת לאמיתו, שזה טעות לומר, כמו שהשלה חושב, השלה ככה אומר, בפרשת וישב, אומר שהיה כאן... בסדר גמור. תודה רבה. אז כל המצוות. אומר, זה טעות לבוא ולומר שכאן מה שקרה זה היה כאן, תקרא לזה בעברית, ניתוח פלסטיק, שהחליפו את המין מזכר, מנקבה לזכר. זה הנס היה פה, לא. אלא רחל התעברה בדינה. ולאה התעברה ביוסף. והנס היה וירטואלי, אלחוטי, הוולדות יצאו מבטן לבטן. הוולד שהיה בבטן של רחל, שזה דינה, עברה לבטן של לאה, והוולד שהיה בבטן של לאה, שזה יוסף, עבר לבטן של רחל. אז לפי זה מובן, שדינה ביתו, יעקב הזריע תחילה אצל מי? אצל לאה, וזה עבר לבטן של רחל ונולד יוסף. יוצא שיוסף יש השייכות ללאה. ועד היום יש דבר כזה בכוונות, בפרשת ציצית, שיוסף נותן כוח, מקבל כוח מלאה. עד היום יש דבר כזה. זאת אומרת שיש שייכות ליוסף גם כן ללאה. מי שאומר ככה גם כן זה המהרש"א, והוא מביא שככה אומר הפיית, הקלירי. והרב הגדול, הרב חידה, יש לו ספר כיסא רחמים על מסכת סופרים, והוא תמה על המהרש"א, למה אתה אומר שזה פיית ברגע שזה מסכת סופרים מפורש, שהוולדות יצאו מבטן לבטן ולא השתנה המהות שלהם בתוך הבטן. זה היה כאן נס כפול ומכופל. כן? זה בדיוק הפוך. זה יצא הפוך. זה יצא הפוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. שהכל נהיה בדברו. לא, רגע, אני אסביר. רגע, בוא ננתח את זה, יש הרבה מה לחשוב על זה. זה סותר לדברי השלה הקדוש. השלה הקדוש בפרשת וישב כותב, למה יוסף היה מסלסל בשערו, ולמה דינה הייתה יצנית? אומר, כי השורש שלהם היה אחרת. דינה השורש שלה היה זכר, ולכן היא הייתה יצנית. ויוסף, השורש שלו היה נקבה, ולכן הוא היה מסלסל בשערו. כן? זה לא מסתדר עם כל מה שאמרנו. לפי דעתו של השלה, זה היה ניתוח פלסטיק. זאת אומרת, זה היה פה שינוי בתוך הבטן. אבל לא היה פה העברת ולדות מבטן לבטן. לפי מה שאנחנו אומרים, זה לא ככה. היה העברת ולדות מבטן לבטן אחרת לגמרי. זה היה הנס. אבל למעשה, שאנו נתבונן יותר חזק, זה תלוי בדברי הגמרא, שתי דעות בגמרא. הגמרא במסכת ברכות, מה במסכת ברכות אומרת על יצירת הוולד? שם המשנה אומרת שמי שמתפלל שתלד אשתי זכר, הרי זו תפילת שווא. אומרת הגמרא, איך היה עם דינה ואיך היה עם לאה?
מתרצת הגמרא שתי תירוצים. תירוץ אחד שהם הזריעו ביחד. ובמקרה כזה עד 40 יום אפשר להתפלל. ותירוץ שני, אין ראיה ממעשה ניסים. התירוץ השני, אין ראיה ממעשה ניסים, זה מה שאמרנו, שזה עבר מבטן לבטן. לפי התירוץ הראשון, זה לא היה בכלל ככה, אלא זה ישתנה העובר וככה יצא הפירוש. יוצא שזה איגופה, שתי תירוצים בגמרא. ככה יצא לנו. מה עם יומה? אמרתי, אתה, יש לך פירוש אחר, תביא אותו, מה אתה רוצה ממני? כן, נתחילת פרק אחרון. הלאה, נכון. הלאה, ממשיכים. עכשיו, כאן זה נושא הלכתי כבד. האם תרומת ביצית, היום יש לנו בעיות של הפריות, זאת אומרת, אישה שאין לה ביציות בכלל, ואין לה אפשרות להוליד, מאיזה טעם שלא יהיה, ובדרך כלל זה במבוגרות שמתחתנות אחרי גיל 34 ומעלה, שמתחילות להם בעיה כזאת, שנגמרו להם הביציות. כולם יולידו מעכשיו. עכשיו, אם תורמים ביצית, אישה אחרת תורמת ביצית. האם הולכים, אין יהודיות שיתרמו ביצית, כי זה מאוד קשה וכואב, זה סחורה של חוץ לארץ, סחורה של גויים, אז יש ביציות של גויות. גויה תורמת ביצית. האם הילד צריך גיור או לא צריך גיור? האם הולכים אחרי בעלת הביצית שהיא גויה, או הולכים אחרי היולדת פיזית? הבעיה היא יותר גדולה, שזה ממש אסור ואסור לעשות את זה, זה בעיה של אם פונדקאית. אישה שיש לה ביציות, הכל בסדר, אבל היא לא מסוגלת לתפוס הריון. המצב שלה שהיא תמיד מפילה. כל הריון שיהיה לה, יהיה הפלה. אין מצב שהיא יכולה לתפוס את העובר, לא משנה למה. בעיה בקרישות דם, תקרא לזה מה שתקרא לזה, היא לא מסוגלת לתפוס הריון. מה עושים? עושים תינוק מבחנה ומעבירים אותו לאם פונדקאית. אם פונדקאית זה אמא שמקבלת, אני חושב 300 אלף שקל זה עולה, משהו כזה, היא מוכנה תמורת זה, שהיא יולדת את העובר הזה. כן? היא יולדת אותו ולא יודעת מי זה, היא חותמת, היא לא רואה אותו ולא יודעת מי זה, והיא לא יודעת מה מדובר, כן? שלא יהיה איזה משהו רדיפה של עברות או משהו, ונעלמת מהשטח. אין לזה רישום ואין לזה תיעוד. ולכן, זה תלוי כאן במחלוקת בצורה סותרת. שתי המקרים שאמרתי, תרומת ביצית ואם פונדקאית, זה מקרים סותרים. האם הולכים אחרי האמא היולדת או הולכים אחרי הביצית? דעתו של הרב מרדכי אליהו כדעת הטור על התורה פה. הוא יש לו שיטה בזה ולגמרי. שמה? שהולכים אחרי היולדת ולא בעלת הביצית. הולכים אחרי היולדת לגמרי. ולכן, לפי דעתו אסור אם פונדקאית. ומותר תרומת ביצית. ברור? למה? כי כמו שכתוב פה, הרי יוסף, הביצית שלו, מי הוא נולד באמת? יוסף מלאה. אז הוא לא נקרא בן לאה, הוא נקרא בן רחל. מסתכלים לא על בעלת הביצית, מסתכלים מי ילדה אותה בפועל. זה, לפי זה, אם הביצית, כן, לפי זה, אם בעלת הביצית הייתה גויה, אז אין לנו בעיה עם זה. אבל אם פונדקאית זה עבירה חמורה. למה? שיש גזירה שישא איש את אחותו. אם פונדקאית בדרך כלל הן מתפרנסות מזה. זה לא אישי היא עושה פעם אחת את זה, היא עושה את זה 10 פעמים. זה סוג פרנסה מסוים. היא מוכנה לעשות הריונות, להיות כאם פונדקאית. היא גמרה מאחד, היא מתחילה עם השני. יש מצב של גזרה שישא אח את אחותו, כיוון שלא יודעים מי זאת האמא הזאת. לא יודעים מי האמא, אין תיעוד ורישום לדבר הזה ברבנות, ויש כאן גזרה שישא אח את אחותו. לא, זה משהו אחר, תמיד יש ביצית, השאלה איך משחקים איתו, תמיד יש ביצית. מה? לא שומע. כן, יש גזירה שמישא אח את אחותו, זה בעיה.
מה עושים היום? מה עושים במכון פועה? מה עושים במכון פועה? במכון פועה עושים שהאם פונדקאית תהיה מהמשפחה. שכן ידעו מי האמא, שהמשפחה תדע מי האמא. נכון שבתיעוד וברבנות לא יהיה רישום, אבל ידעו מי האמא במשפחה. זאת אומרת, זה לא אם פונדקאית הרגילה שלא יודעים במי המדובר, מדובר באם פונדקאית שמישהי מהמשפחה מוכרת ושידעו במי המדובר נגד החוק. ובצורה כזאת היא רק מרשים לעשות אם פונדקאית, כדי שלא יהיה גזרה שיסח את אחותו. זה מה שצריך לדאוג לעניין הזה. זה דעתו, מה? לא, זהו, אז זה, ברגע, כי אם יש תיעוד, אז בסדר. כאילו לא, אחרי שפעם אחת אתה מתעד את זה ברבנות, זה כבר נתפס כנראה, אני יודע. זה אחד הבעיות שיש לנו פה, במושג שנקרא שצריך לפתוח ספר יוחסין, שברוך השם זה הולך להיות. אז זה אחד הבעיות שיש לנו. המושגים האלה של ההפריות, של האם פונדקאית, הן גורמות בעיות קשות מאוד לנושא של החתונות. ממש עוד בעיות קשות. עם מי מותר לו להתחתן? מותר לו להתחתן עם גיורת, מותר לו להתחתן עם מישהי, כל מיני סיטואציות מסוימות. מקרים מסוימים עוד יהיה לו מותר לו להתחתן. אבל סתם ככה יש לו בעיה שמסך את אחותו. מסכן לא מסכן, צריך לעשות דברים במסגרת ההלכה. מי שחולה, שישאר חולה, לא עשו. כן, הם הולכים לגורגיה, הם הולכים לגורגיה, מביאים משם הילדים. מה אפשר? זה ילד גוי. ילד גוי, כן, מגיירים אותו כשהוא קטן, זה לא תופס. כיוון שההורים שלו לא דתיים וגדלו אותו לא על פי תורה, זה לא נקרא זכין לאדם, זה נקרא חובו לו. תראו איך עולם השקר עובד. הרי כל העניין של האנשים האלה, השמאלנים, שהם אנטי כפייה דתית, נכון? כל היום הם צועקים, צריך שיהיה חופשיות וליברליות ואנטי כפייה דתית. ופתאום מה הם עושים? הם עושים את הכפייה הכי דתית שבעולם. הם לוקחים ילדים קטנים ובלי לשאול אותם, מגיירים אותם. זה מה שיש לכם לעשות? זה כפייה דתית. למה אתה מחייב ילד שהוא גוי והוא לא רוצה להיות יהודי, אתה מחייב אותו להיות יהודי. למה? כי אבא שלו רוצה שהוא יהיה יהודי. יש לך כפייה דתית גדולה מזו? היזהרו מן הצבועים. הם האנשים הכי רעים שיש בכדור הארץ ומושחתים. כן? הנה, אתה רואה אותם, אתה רואה את הפרצוף שלהם. איך פעם הרבי מלובביץ' אמר? מה שהתורה תגיד, הם יגידו הפוך. זה לא שיש להם איזה קו, אם יש להם איזה קו, ניחא. לא, הם סותרים את עצמם. אם אתה נגד כפייה דתית, אז איך אתה פתאום, אתה פה מגייר קטנים. זה לא תופס אפילו בדיעבד. שואלים אותו בגיל 13, צריך גיור מחדש. בסדר? זה ככה, כל העסק פה עובד בצורה שקרית ובצורה לא נכונה. לכן אנחנו הגיע הזמן שנתנתק מהמדינה ונקים ספר יוחסין. רב אלישיב צעק את זה בתף שינון, והקים כנס בבנייני האומה, וזה נתפס גם בספר המתמיד. אבל עד היום, עבר 32 שנה, לא עושים כלום. ולצערנו, אנחנו היום לא בהנהגה של רבנים, אלא בהנהגה של פוליטיקאים. כמה שיספרו לך סיפורים, הכל סיפורים. למה? אז היו יותר פוליטיקאים. אז היו יותר פוליטיקאים. כבוד הרב. אתה יודע? בסדר. אני יודע, נו, עזוב, זה עוד דבר, זה עוד דבר. אבל חוץ מזה, מי שמנהיג אותנו זה פוליטיקאים. כי הרב אלישיב היה פה, רגע, לא קשור למה שאתה מדבר, הרב אלישיב היה אחראי פה על מפלגה, והוא היה בלשון מאזניים בממשלות, והוא החליט ואמר צריך לעשות ספר יוחסין, אף אחד לא שמע לו, ואף אחד לא רוצה ליישם את זה. רק היום, לאחר 32 שנה, שהסתבך העסק בצורה הכי קיצונית, הפוליטיקאים מחליטים לנו שיוקם מספר יוחסין. די לבושה ולחרפה שהפוליטיקאים מנהיגים לנו את היהדות החרדית. זה המציאות. אני בשבת עובר בבר אילן. כן. כן. שעבס! באתי למה שעבס? מועדון נוסע בשבת.
אמרת לו, אתה בחרת? אמר לי, לא. אתה היית בוחר, אני בוחר, לא בוחר. הכביש היה סגור. אוקיי. אז אתה מטפל עליו. בוא נמשיך, כן. אבל הילה, כמובן נשים, מה איתם שכאילו, מה זרעים להם? עוד דבר, משהו חדש. אתה שואל עכשיו תרומת זרע. עד עכשיו דיברנו תרומת ביצית, תרומת זרע. תרומת זרע של גבר זה לכולי על מה אסור. למה? שמייסח את אחותו. אין תיעוד על תרומות זרע. יש בנק הזרע. וגם שוב, הבני אדם שתורמים שם, זה בדרך כלל סטודנטים, מקבלים על זה 100 שקל, הם מקבלים על זה 100 שקל. 100 שקל? 100 שקל? ערבים, לא? לא משנה. ויש פה בעיה שיסח את אחותו, זאת אומרת, יש שם כמה וכמה סוגים של אותו אדם. שוב, מי שתורם, לא תורם פעם אחת. זה סוג פרנסה מסוימת, זה סוג עסקה. כן? וזה בעיה הנושא הזה מאוד, וזה גם השמאלנים לא נותנים לנו. עד עכשיו מה היה? היה שלטון של הליכוד, היה שלטון של החרדים, הכל חרטט היה. הנה אתה רואה דוגמה שיש גזרות שיסח את אחותו, זה כבר עשרות שנים הבנק הזרע הזה עובד, יש הפריות אינסופיות, אנו מסובכים מאוד עם התיעוד של הנישואין, והרב אלישיב צעק, לא סתם הוא דיבר, צריך להקים ספר יוחסים. את הפוליטיקאים זה לא שכנע, והם לא נתנו שזה יקרה. פוליטיקאים שלא גם כן, אני מתכוון, כן? כולם היו בסל, אותו מרקחת. אז הקדוש ברוך הוא, ברוך השם שעשה מה שעשה, והעסק הסתבך יותר, ועכשיו הם מתעוררים לעשות את זה, הלוואי שזה יקרה. כן. אוקיי. אנחנו מכירים אותם, כן, מכירים את כולם. כן, אין בעיה. האישה, הבחורה הזאת נו. הבחורה הזאת שגילו יפלת מלה, והיא צריכה להגיד... היא צריכה לדעת מי הזרע, היא לא יודעת מי הזרע. היא לא יודעת מי הזרע, מי האבא שלה, הוא לא יודע. בא אליי בחור... כן, בא אליי בחור כזה, שהוא נולד מזה, והוא שואל אותי, מה אני עושה? לא עתיתי לענות לו. הוא נולד לו, שהוא ככה נולד, מה אני אגיד לו? עם מי הוא מתחתן? מה הוא עושה? לא עתיתי לענות לו. מה? אין דבר כזה, זה לא בטוח, אבל אסור. בטח שאסור, אין דבר כזה. אסור לעשות את זה, בטח שזה אסור. אין דבר כזה בתורה. ולקחת זרע של גוי, שאלו את סבא, הוא אמר תועבה. סבא אמר תועבה. כן. כל שכן, גם אסור. אפילו של גוי זה תועבה. זה גדר של תועבה. תרומת ביצית, סבא דעתו הפוך לא כמו הרב מרדכי אליהו. סבא החמיר בזה. לכאן ולכאן. סבא אומר, אין למדים מדברי אגדה. לבוא ולמוד פה מדברי הטור, ומה שכל המהלך שאמרנו, שהולכים אחרי היולדת ולא אחרי בעלת הביצית, סבא אמר, אין למדים מדברי אגדה, והוא מחמיר, והוא מצריך גיור את הילד הזה. אם יש ביצית של גויה, והאמא היהודיה ילדה, הוא מצריך גיור לילד הקטן, אם הוא ילד קטן שההורים שלו חרדים, אז עושים לו בתור ילד קטן גיור. מי זה הסבא? וגם אחר כך שהוא גודל. כן. אוקיי, ברוך הבא, כן. ברוך הבא, ברוך הבא. הלאה, ממשיכים. ממשיכים? אנחנו ממשיכים, בואו נמשיך. יש לנו עוד פה חשוב. איך זה נוצר? היום יש, מה זה אישה מזרעת תחילה יולדת זכר? איש יולדת, מזרעת תחילה יולדת נקבה. יש איזה היבט גשמי והיבט רוחני. היבט גשמי היא, זה היום יודעים לעשות את זה, וזה מתוכנן בצורה פשוטה מאוד. אישה מזרעת תחילה פירושו, אם יוצא לה ביוץ מוקדם. זאת אומרת, הביוץ של האישה, אם הוא יצא מוקדם, אז יצא זכר. למה? גם הזכרים וגם הנקבות נמצאים אצל הגבר, כמו שכתוב בפרשת עקב, וברך פרי בטנך, אין אישה מתברכת אלא מפרי בטנו של איש. גם הזכרים וגם הנקבות באים מהזכר. הזכרים, הזרעונים הזכריים, זה חוק טבע בכל המושגים.
הם חזקים מאוד והם מהירים מאוד, והם חיים 6 שעות בלבד. בגלל שהם מהירים וחזקים, החיות שלהם היא מועטת מאוד. לעומת זה, הנקבות, הנקביים, הם חיים, הם איטיים מאוד, אבל הם חיים 3 ימים. אז לכן, אם אישה הזריעה תחילה, זאת אומרת שכשהיא הלכה למקווה כבר היה ביוץ, יצא בן זכר. למה יצא בן זכר? כי 6 שעות ראשונות, אז הזכרים יבקעו את הביצית, הם מהירים וחזקים, הם יבקעו את הביצית ויצא בן זכר. אבל אישה, אם איש מזריע תחילה, שהביוץ היה אחרי המקווה, אז במקרה כזה יהיה נקבה. למה יהיה נקבה? כי הנקבות חיות יותר זמן, 3 ימים. אז יש להם זמן, ואפילו הביוץ הגיע אחר כך, הנקבות עדיין, כל הזכרים מתו, נשאר רק נקבות, והנקבות יפגעו את הביצית. לכן רוב העולם זה נקבות לפי הסטנדרט של הדבר הזה. לכן אלה שרוצים שיהיה להם בן זכר, מאחרים את המקווה ביום יומיים. ברגע שמאחרים את המקווה בצורה כזאת, אז יצא בן זכר, מותר, מותר. מותר. מה קרה? הוא רוצה, מה אתה רוצה? הוא רוצה. הוא רוצה, הוא גם יכול לחתום. לא, אל תגזים אתה, מה אתה? אז הכל בסדר. אם רוצים שיהיה, אתה יודע, יש אנשים שיש להם 8 בנות אחד אחרי שני, והם בדיכאון כל פעם. אני מספר לך סיפורים לא פשוטים. דיכאון, ומי יותר הבעל יותר מהאישה. זה לא פשוט, אנשים רוצים בן זכר, למה? לא צריך להסבר למה. אז הוא אומר לך, יש פתרון, תאחר את המקווה יום יומיים, הכל בסדר. וזה יצא מצליחה מאוד מאוד, זה מצליח מאוד. וזהו, זה כפשוטו. איש... כן, זה ידוע. שאל, אני יודע גם שאלה ששאל אחד, שהיה לו 3 בנות. הוא שאל את האדמו"ר פני מנחם מגור, אם מותר לו לתכנן ילד כשיהיה בן זכר, הוא אמר לו, היות שיש לך חובה ומצווה, אז זה מותר. יש לאדם חובה לקיים פיה ורבייה, אז מותר לעשות את זה. כן. צריכים לדעת את זה. אתה? 6 בנות. אתה צריך להגיד את זה לפני 4 שנים. כן. לא צריך להגיע לזה. הכל בסדר. הכל בסדר. יש עוד עצות. יש עצות סגוליות. לא, כן, פעמיים זה לא כל כך... כן. יש, למרות שכן, הרב שרבי היה עוד כן אומר את זה ודוגל בזה, אבל יש לנו עוד עצות לקרוא שם לאה או בת שבע. או לאה או בת שבע. ילד, אחרי זה יצא בן... אחרי זה יצא בן זכר. כן. בסדר? אבל צריך... הכל בסדר, ממשיכים. זה סגולה ידועה גם, שמעתי את זה מסבא. או לאה או בת שבע. שתי השמות האלה מביאים אחר כך בן. בסדר, בוא נמשיך. מה עוד יש לנו? אבל בגמרא משמע קצת, ויש לזה היום גם מחקר על זה, יש מקום לדון על זה, זה עדיין לא ברור. שהעניין של ה... שאישה מזרה תחילה, זה מה שכתוב, שהאדם שמשמח את, את אשתו. הלחות גורמת לזירונים להיות יותר מהירים. אז זה הכוונה, אישה מזרה תחילה. יש מקום גם למחקר הזה, הוא לא גמור בשלב זה. בסדר? נמשיך. זה מבחינה גשמית, מבחינה רוחנית, בעלתניה בפרשת תזריע מדבר בזה בעריכות. אומר איש... קודם כל נבין את האיש והאישה מבחינה רוחנית קצת, ואחר כך ביותר גבוה. מבחינה גשמית, אישה היא דינים, ואיש הוא חסד. זכר חסדו, איש, כן? זכר זה חסד. אישה זה דינים. כדי שיהיה חיבור, ויהיה גם ולד, כל אחד משפיע את המידה ההפוכה ממנו. זאת אומרת, גם אצל הזכר יש לו גם גבורות. וגם אצל האישה יש לה קצת חסדים. אז כדי שיהיה אפשרות חיבור ביניהם, אז הוא משפיע את הגבורות שבו, והיא משפיעה את החסדים שבה. ואז ככה נוצר חיבור. מובן? אז לכן, אישה מזרה תחילה, אז מה היא מזרה תחילה? את החסדים שבה. לכן נולד זכר, שזה חסד. איש מזריע תחילה, כדי שיהיה חיבור, אז מה הוא מזריע? מה הוא מזריע? את הגבורות שבו. ולכן יוצא נקבה. מובן?
זה הסבר נפלא שבא לתניה להסביר את זה מבחינה רוחנית. רגע, רגע. אנשים כבר נהיו גברים. היא עושה מה שבא לה. הכל בסדר. גם טוב. הלאה. כל דבר יש בזה מעלות, כן? אתה משוחרר, כמו שאומרים. הכל בסדר. דבר שני, יש לנו פה משל ונמשל לקדוש ברוך הוא ועם ישראל. עם ישראל זה אישה. הקדוש ברוך הוא זה השם איש מלחמה. איש מזריע תחילה, אם יש לנו את טעות הדיל אלה, זה לא נתפס טוב. זה נולד נקבה. נקבה, נשים, דעתם קלות. זה לא יהיה לזה בר קיום. אם בא לך התעוררות מלמעלה, בלי עבודה שלך, זה איש עזרי התחילה, יולדת נקבה. יהיה לך הערה קטנה שאין לה בר קיום. אבל איש מזריע תחילה, אם אדם הוא בעצמו עבד על עצמו, התערותה דלתתה, לא חיכה להערה למעלה, אלא הערה באה לו מלמטה, הוא עבד על עצמו, איש מזריע תחילה, יולדת, סליחה, אישה מזריע תחילה, זה אישה, זה אנחנו, עם ישראל למטה, הם עבדו והם עשו את ההערה, יולדת זכר. פי זה מובן מה שעכשיו באנו מהחגים שחנוכה ופורים. כל החגים כתוב בחז"ל, רמב"ם מביא את זה בהלכות חנוכה. כל המועדים עתידים להתבטל חוץ מחנוכה ופורים. כמו שמסביר בעל התניא, מה הכוונה חגים עתידים להתבטל? חס ושלום לומר שהתורה תשתנה. וכי כשנבוא, שלעתיד לבוא, לא נאכל מצות בליל הסדר, ולא נשתה ארבע כוסות, ולא נשב בסוכה, מה זה המועדות עתידים להתבטל? מסביר בעל התניא, כנר בפני אבוקה. זאת אומרת, ההערה שתהיה לעתיד לבוא, של קיבוץ הגלויות, היא תהיה כל כך גדולה, הנס של קיבוץ גלויות הוא כל כך גדול, שכל הניסים שנעשו לנו, בטלים כנר בפני אבוקה. זה גמרא בסוף פרק ראשון של מסכת ברכות באריכות. זה עוד דבר, שאם משתנה לו הסימנים, אז זה מותר. אוקיי, אז צריך לסדר דברים, אבל ברעיון, זה צריך לדעת איך לסדר, נכון, שאלה טובה. אבל ברעיון, המועדות בטלים זה הרעיון. אבל חנוכה ופורים, אפילו כלפי ההערה של העתיד לבוא, ההערה היא כל כך חזקה. וכל כך גדולה, שאפילו כלפי הניסים של העתיד לבוא זה קיים. למה? זה הבדל גדול. מי עשה לנו את כל החגים? פסח, שבועות וסוכות. הקדוש ברוך הוא, הוא הוציא אותנו ממצרים. הכל היה התערותה דיל אלה, רת עירום ועירייה, לא היה לנו זכויות. הקדוש ברוך הוא עשה לנו הכל בחינם, עשה לנו חסד. לא אנחנו עשינו את הגאולה, זה לא בא מכוחנו, זה בא מלמעלה. לכן, זה הערה היא קטנה ולא תופסת כל כך. כמה שזה הניסים גדולים, אבל זה בטל כמו מה לעתיד לבוא. אבל חנוכה ופורים, מי עשה את חנוכה ופורים? אנחנו. אילולי החשמונאים שעשו מסירות נפש, ומסרו נפש ולחמו, ועשו, לא היה את חג חנוכה. וכמעט התורה הייתה נאבדת מהעולם, כמו שכבר עם ישראל היו 90% מעם ישראל מתייבנים, והיה שם ניסוי תערובת, המצב מאוד מאוד קשה ברוחניות, שלא היה אף פעם. ממש התורה הלכה להיעקר, ומי שקם ועשה פה זה החשמונאים, במסירות נפש הגדולה שלהם, עשו מה שעשו, לכן ההערה היא גדולה מאוד. עד כדי כך שזו הערה גדולה יותר משבת, כמו שכתוב, נרשך, כן, שאפילו שפתילות ושמנים, שהם מדליקים בהם בנר שבת, מדליקים בהם בנר חנוכה. מסביר בספר חסידות, פטירות השמנים זה נשמות. נשמות שלא מאירה בהם הערת השבת, מאירה בהם הערה של חנוכה. רואים את זה בחוש. יש אנשים יהודים, לצערנו, שגדלו במדינת ישראל, כן, כמה, כבר 70 וכמה, מה לא יודע בדיוק, שלא נדע, חינוך כפרני, גדלו בארץ ישראל,
שאסור להיות עם גזענות, ויהודי וגוי זה דבר אחד, ואין בעיה להתחתן עם אחד עם השני. זה המערכת החינוך הממלכתית היום. שאם אתה אומר שאסור להתחתן, זה גזענות, מה? ואתה יותר טוב מהם? וכולי, ככה, ואוכלים חמץ בפסח, ואיזה מצב היום ונורא. זה דור כזה כבר מגדלים. חנוכה, מדליקים נרות חנוכה. זה משהו מדהים. אנשים שאפילו אוכלים חמץ בפסח, מדליקים נרות חנוכה. זה משהו מדהים. יותר ההערה של פה, של החגים, שלוש רגלים לא מהירה בהם, ההערה של חנוכה מהירה בהם. אותו דבר, זה פורים. גם כן, זה חג גדול שנשאר לנו לתמיד. וההערה הזאת נמצאת, ואפילו כשיהיה לעתיד לבוא ניסים גדולים, הניסים שחנוכה ופורים יישארו. למה? כי אנחנו עשינו את חנוכה ופורים. עם ישראל בפורים, דברי עצומות וזעקתם, חזרו בתשובה, ואז נהיה להם נס של פורים. זה לא שהקדוש ברוך הוא עשה להם את העבודה. הם הכריחו כביכול את הקדוש ברוך הוא לעשות להם את העבודה. הם חזרו בתשובה והם עשו את זה. זה היה טעותה דלתתה. דבר שבא בטעותה דלתתה, אישה מנזרה תחילה, יולדת זכר. זה בר קיימה, זה דבר אמיתי. לכן עיקר העניין זה לאדם עובד על עצמו. כשאדם עובד על עצמו, זה המעלה הגדולה ביותר. כן? וזה מה שקרה כאן עם יוסף הצדיק. זה כל מה שקרה איתו, כל המערכת איתו. שהוא עבד על עצמו בצורה מיוחדת, על כל הנושא של קדושה, כל הניסיונות שהיו לו, ואז הוא זכה להיות יוסף הצדיק. אבל בלי שהיה לו ניסיונות, שהוא היה בבית אבא שלו, ויושב ולומד כל היום חברותה של אבא שלו, אולי הוא הופך להיות יוסף הצדיק, למרות שהוא היה צדיק גם כן, והיה קדוש והכל בסדר. אבל הניסיונות וההתמודדות שלו בצורה מיוחדת של הכוח שלו לבד, זה מעלה עצומה. וזה כוח הניסיונות שמביאים את האדם לדרגה גבוהה מאוד. כן? אלא זה איש מזריע אישה מזרה תחילה יולדת זכר. זה המושג הזה במשל והנמשל. זה בעל התניא ככה מעריך להסביר את הדברים יפה מאוד. אנחנו ממשיכים. עוד יש לנו פה על הבנים של בנימין. זוהר הקדוש אומר לנו שבנימין מאז מכירת יוסף, שהוא לא ידע שהיה את המכירה, והוא לא היה במכירה, והוא לא היה אמור לדע, לא, אבל גם ראובן לא ידע, וגם בנימין לא ידע. אבל מה? הוא גזר על עצמו... אחרי גם לא יודעים, עד היום לא יודעים. יוסף אמר להם, השם מכרתם אותי מצרימה. אפשר שכן, יעקב ודאי שלא ידע. אז כאן בנימין ידע שהם העריכו, גם ראובן וגם בנימין העריכו שאם הוא היה בבור וצעק משם, שמישהו יכל להוציא אותו משם ולקחת אותו לעבד. אבל יוסף לא שתק בבור, יוסף בכה והילל שם והתחנן להם. כמו שהם אומרים בפסוק, התחננו אלינו ולא שמענו. אז הם העריכו, ולכן ראובן הלך לחפש בעשרה שערים, ראובן הלך לחפש את יוסף, אם אתה הולך לחפש אותו. אומר, אולי מישהו עבר ולקח אותו למצרים. על האולי הזה, זה מה שהיה שם. אבל הזוהר הקדוש אומר, כל האחים היו נזירים בגלל הסיפור הזה של המכירה של יוסף. איפה, זה פסוק אומר, איפה? ולקודקוד נזיר אחד, פרשה הבאה. כן, פרשה הבאה בויחי אצל יוסף. אצל יוסף בעצמו ולקודקוד נזיר אחיו. כל האחים גזרו על עצמם נזירות עד שימצאו את יוסף. נשאלת השאלה, מה זה שכתוב וישתו וישקרו אמרו? אז אומר סבא אמר, פירוש נפלא. אומר שמרגל, דבר יחיד שהוא לא יעשה, הוא לא ישתה. למה? נכנס יין, יצא סוד. אם הוא ישתה, יגלו אותו שהוא מרגל. הוא יעשה הכל, רק לא לשתות. נכון? כדי להוכיח ליוסף שהם לא מרגלים, הם שתו איתו. באמת, היה פה פיקוח נפש. באמת הם היו נזירים והם לא היו שותים. אבל כאן היה מצב של פיקוח נפש, הם היו חייבים לשתות. הפי זה מובן, מסביר יפה רבי אשיל בחנוכת התורה, שזה מה שכתוב, אל תרגזו בדרך, אל תפסעו פסיעה גסה. ולמה עד עכשיו יעקב לא הזהיר אותם? מה נזכרתם עכשיו? אומר, עד עכשיו הגמרא אומרת במסכת פסחים, בסוף, בפרק האחרון,
מישהו עושה פסיעה גסה, נוטל אחד מחמש מאות ממאור עיניו, ומחזיר אותם בקידושה דבשימשה, בקידוש של ליל שבת, זה מחזיר לו את האור בחזרה. זה מעניין, אנחנו עושים פה פעולה רוחנית, עושים קידוש בשבת, וזה פועל לנו בגשמיות, המאור עיניים מתחזק. עכשיו, הם שהם היו נזירים, והם היו עושים קידוש על הפת, ולא על היין, אז הם היו נזרים לא לעשות פסיעה גסה, כי ברגע שהוא יעשה, אין לו אפשרות חזרה, כי הוא לא עושה קידוש בליל שבת. אבל עכשיו שהם מצאו את יוסף, אז הנזירות שלהם מופסקה, אז עכשיו הם כן עושים קידוש בשבת, הם יכולים לפסוע פסיעה גסה, לכן נזיר אותם, אל תפסיעו פסיעה גסה. כן? אז איך שיהיה, זה הכל האחים. בנימין אומר זוהר הקדוש דבר מעניין, שהוא פירש מאשתו. זה מעניין שבנימין התחתן, קשה להגיד מתי, יכול להיות שהוא היה נשוי בטור קטן, עוד לפני יוסף. יוסף בחור בן 17 ולא התחתן. יש לנו תרגום מפורש שאומר שיוסף לא התחתן כי הוא לא הגיע ל-18 שנה. הוא היה בן 17, אבל בנימין יכול להיות שכן התחתן. אבל ברור שהוא נדר על עצמו פרישות מאשתו. אמר שהוא לא יביא ילדים עד שהוא לא ימצאו את יוסף. למשך 22 שנה היה פרוש בנימין מאשתו. ואם כן, איך יש לו 10 ילדים? כתוב פה, ובני בנימין, בלה, על שם מה שנבלה בין האומות, בכר, היה בחור שלי, אשבל, נשבע. כן, אחיו הראש, מופים חופים, לא, אני הייתי בחופה שלו, והוא לא בחופה שלי, הוא התחתן אחרי המכירה. אז אם כן, מה זה אתה אומר לי שלא היה לו ילדים? אז זה קשה מאוד הזוהר הקדוש הזה. וזוהר ככה אומר, שהוא פירש מאשתו עד שימצאו את יוסף. אז אומר רבי צבי הירש מזידיצ'וב, אומר פירוש נפלא, שר בית הזוהר קראו לו. הוא אומר שהפירוש הוא ככה, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. רק השמות ירדו למצרים, לא פיזי. הוא אומר, ה10 ילדים האלה עוד לא הוליד אותם. הוא הוליד אותם רק אחר כך במצרים. והשמות, את השמות שעתידים להיוולד לו 10 ילדים, את זה הוא הוריד למצרים. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, רק השמות ירדו למצרים. פלא פלאות להגיד דבר כזה. כן? בסדר. ואת יהודה שלפניו גושנה להורות לפניו. כאן יהודה פה תופס מעמד חזק מאוד כלפי יוסף. והיגש אליו יהודה זה תחילת הפרשה, פה יש התמודדות יהודה ויוסף. מה זוהר פה בפרשה? כן. פירוש אחר, נכון? זה הבת של דינה. פירוש אחר, זה לא הולך עם הפירוש של שאול בן הכנענית. בסדר. עוד יש לנו יהודה. יהודה פה, כמו שמביא הרב הגדול רבי יעקב אבוחצירא, אומר, והיגש אליו יהודה. אומר יהודה, אומר חשד, חשד בליבו שמא זה יוסף. לא שהוא ידע, אבל הוא חשד בזה. המעם לועז אומר שהוא כבר ידע. והראיה, ושדיבר באוזני יוסף. איך כתוב שמה? באוזני אדוני. אומר, אם צריך מתורגמן, איך מדברים באוזן? הוא אמר לו, תפסיק לעבוד עליי, אני יודע מי אתה. התחיל לדבר לו באוזניים. זאת אומרת, הוא כבר קלט עם מי יש לו עסק. ואומר לו, בוא נדבר דוגרי, מה אתה רוצה? מה העניינים? זה פירוש קצת מחודש, אבל יש בזה ראייה. רבי יעקב אבוחצירא במחשוף הלבן אומר, שיוסף יהודה חשד שזה יוסף. על הספק ניהל אתו מסע ומתן רוחני גם כן. והוא אומר ליוסף ואומר לו, מכמה כיוונים זה מגיע גם בסיור, עוד ספרי חסידות אומרים את זה. אומר, רוחיים, אומרים לו, זה רוחיים, מה אומר? מעניין, אני צריך לראות את זה, מעניין. עכשיו כאן בא יהודה, אומר לו ליוסף, בי אדוני. אומר מה זה בי אדוני? הוא בא, אומר לו ככה,
יוסף, האריז"ל אומר כמה פעמים בכוונות שקריאת שמע, כמה יש את זה. יוסף, שש פעמים הוויה. יוסף, גימטריה, שש פעמים הוויה. הוא אומר לו, אני המעלה שלי יותר ממך. אתה, גימטריה שלך, שש פעמים הוויה. אני שם הוויה ממש. כל שם י' כ' ו', כן, נמצא ביהודה. רק יש ד' באמצע. חוץ מזה זה שם הוויה. והאריז"ל מעריך הרבה שהמעלה של השם עצמו מעל המספר באין ארוך. בעשרת, ממש באין ארוך. שם עצמו, שזה שם עצמו, הוא המעלה הרבה יותר גדולה מהמעלה של החשבון והתמורה. החשבון והתמורה זה מעלה פחות. וזה אומר לו, רגע, רגע. וזה אומר לו, בי אדוני, השם אדונות, הוויה, נמצא בי. לך יש סך הכל גימטריה 6. אני הוויה בעצמה. לא, אדון, הקדוש ברוך הוא נמצא בי. ועוד אומר לו, ליוסף, אתה חושב שאני, יש לי בעיה, אתה צדיק, בחינת היסוד, כמו שאחר כך הראה להם שהוא מעול. אתה חושב שאתה את בחינת הצדיק ואני פגמתי בברית עם כל הסיפור שהיה שהוא התחתן עם בת שובה, שבת סוחר, וכל מה שקרה איתמר, הוא אומר לו, לא, גם אני שמרתי על עצמי, וזה מה שהוא רומז ואומר לו, על שם, שם שדאי. שם שדאי זה שם של האות הברית קודש, שזה גם בכוונות של המילה. וזה אומר, ויגש, תוציא את הוו, ויגש, יגש, גימטריה שדאי עם הכולל. כן? שין דלת, יוד, בדיוק. במקום גימל נהיה דלת. אומר לו, אני שמרתי על הברית לא פחות ממך, אז גם אני יש לי את המעלה. ויהודה עכשיו בא מתמודד נגד יוסף, ויהודה מנצח פה את יוסף. והמלכות היא שייכת ליהודה ולא ליוסף. ומלך המשיח נמצא אצל יהודה, ולמה? פה גם יש בערב מאיביצה, גם מהגדולי החסידיות, הוא גם מדבר בזה. יוסף היה בחינת צדיק, שהוא היה מנוטרל מהעולמות. הוא עבד את השם בצורה של צדיקות, אפילו בשעה שהוא היה מנהל חשבונות של מי? של פוטיפר, שזה עבודה של זקוקה למחשבה, אבל בכל זאת היה תפוס בבורא עולם, היה לו כוח לעשות שתי הפכים ביחד. יוסף היה נשמה של הצילות, על ידי הניסיונות שלו הוא התעלה בצורה מיוחדת, וכל הזמן היה תפוס בבורא עולם, כל הזמן הוא היה בחינת היסוד. אבל הוא היה צדיק מנוטרל מהעולמות. יהודה היה צדיק בתוך העולמות. הוא היה סוחר, הוא היה רועה צאן, הוא היה בכל כל העניינים, הוא היה בענייני העולם הזה, ובכל זאת הוא היה צדיק גם כן. זאת אומרת, היה בו את השלמות הזאת של שתי הפכים ביחד. זאת אומרת, לא רק את היה לו את העניין של הרוחניות נטו, יוסף הוא היה יותר רוחני נטו. לא היה לו עניין עם הגשמיות, שהוא עשה גשמיות, אבל זה לא סתר לרוחניות שלו, הוא היה מנוטרל מזה. יהודה היה בתוך ענייני הגשמיות, וזה המלוכה. המלכות זה עניין ליוסף הוא היסוד. יסוד זה מחבר, אבל המלכות זה נטו חיבור מושלם. זאת אומרת, הגשמיות בתוך הרוחניות, בתוך הגשמיות ממש. ולכן המלכות נמצאת דווקא אצל יהודה ולא אצל יוסף. בסדר? וגם פה, הנה, אתה רואה יהודה שהולך לפניו גושנה, יהודה, יעקב, אבינו, יורד למצרים, צריך קודם כל להקים בית מדרש, להקים בית עמוד שמשם תצא הוראה. זאת אומרת, צריך תמיד לחשוב על הרוחניות. אם יורדים לאיזה מקום, הולכים לאיזה מקום, קודם כל צריך לתכנן את הרוחניות שהם במקום לפני הגשמיות. ויסור סוף מרכב טוב, הוא בעצמו, ויעל לקראת אבי ישראל אביו גושנה. ואירה אליי ויפול על צברה ואיפקה צברה ועוד. ואמר ישראל אל יוסף, עמות הפעם אחרי אותי ברך כלודך חי. דרך אגב, אמרנו למעלה שאירה להם שהוא מעול. נשאלת השאלה, הרי הוא מל את כל מצרים. יוסף מל את כל המצרים. אז מה הרווחת בזה שהוא מעול? קשה להגיד משהו על זה. אז יש בזה פירוש נפלא. יש בזה פירוש נפלא ראיתי, שהרי יעקב אבינו כתוב בפרשת וישב, אלה תולדות יעקב יוסף. אומר המדרש רבה, כל מה שקרה ליעקב קרה ליוסף, הוא היה זיו יקונין שלו בן מזלו, מה זה אחיו שונאים אותו, גם זה אחיו שונאים אותו. עד היום מי שקוראים לו יוסף, האחים שלו ישנאו אותו, זה חלק
סגולת השמות. כן, מה זה... כן? לא אכפת לי למה, קינה, כן. מה עוד? כתוב שם, מה זה נולד מעול? מה זה נולד מעול? אף זה נולד מעול. יעקב אבינו נולד מעול, מאיפה אתה יודע שכתוב? איש תם. תם זה מעול, מאיפה אתה יודע? מושלם, הוא נולד מושלם. לומדי גמרא במסכת, מה? סוטה, כן? בדף ד' עמוד ב', אומרת לדוד מכתם, מכתם מכתו תמר. מישהו מכאן שהוא נולד מעול. מי שנולד מעול זה מכתם, המכה שלו, מה זה המכה? זה כאילו העולה שחותכים ומכים אותו, אומר הוא מכתם לדוד, מכתו תמה. אז אם כתוב אצל יעקב אשתם הוא נולד מעול, ואצל יוסף מה כתוב? אמר אמרי אמת מגור, אסף השם את חרפתי, ועל העולה נאמר, כי חרפה היא לנו. ואסף השם את חרפתי, פירושו שיוסף נולד מעול. עכשיו זה מובן טוב. אין דומה מילה של אדם שנולד מעול למי שעושים לו מילה. זה ודאי שזה ככה. בעשיית המילה זה סגנון אחר, זה צורה אחרת כבר נוצר. ועד היום זה ככה, יש לנו בעיה עם המועלים, חבל על הזמן. יש מאוד בעיה עם המועלים בצורה של המילה שהם... לא מוציצים. לא, חותכים יותר מדי. לא חס ושלום שמגיעים להכרות, לא עד כדי כך, אבל הם מורידים חלק מהאתרה. זו עבודה יותר קלה. וככה עושים כדי שלא יהיה ציצים. יש לנו בעיה עם הנושא הזה. לכן... רובם, כן. וזה החיסרון לקחת מועל מבוגר. המועל מבוגר, הוא חותך הרבה יותר באתרה. וזה מסוכן. ואני רואה את זה בחוש. הם אנשים מועלים שמתו, שמעלו מאות אלפי ילדים, והם מומחים עצומים. אבל ברגע שמגיעים לגיל מסוים, זהו, זה לא יעזור. אז עם המגן ועם הכל, אני עוקב, אני מבין בזה, ואני למדתי את זה, ואני רואה את זה. הם חותכים יותר מדי, לכן העצה היא לא לקחת מועל מבוגר. לא בא בחשבון. שלא יהיה מועל. אוקיי. מה? אם הוא מזיק. מה? אוקיי. טוב. זה יכול... שאלתי מועלים אחרים, מומחים, אמרו לי זה יכול לקרוא לכל אחד. זאת אומרת, פשלות במקצוע תמיד יש. שלא נדע. למה המנתחים והרופאים לא עושים פשלות? רק בורא עולם לא עושה פשלות. כן, ולכן נאמר בפשטות, הטוב שברופאים לגיהינם. למה? כי הפשלות שלהם הם הורגים אנשים. לכל אחד יש פשלות. הלאה. אנחנו עוברים מנושא לנושא. אני רוצה לראות יעשה מישהו לבן שלי ככה, אבל אני... הלאה, ממשיכים. עושים מה שאפשר. אבל לכן, ככה אמורה, אני ממשיך, נו, מה, אז לכן הראה להם שהוא מעול. מי שנולד מעול, אז יש לו צורה אחרת, זאת אומרת, היה מה לראות, מובן? אז זה היה פה מיוחדיות שאין לאף אחד. יפה, זה פירוש אמיתי. חוץ מהעניינים אחרים, שזה רוחניות יותר, כן. לא, לא. יש דבר כזה חצי מעול, אבל לא מעול שלם. יש דבר כזה שהמועל לא יודע למול. יש דבר כזה שנקרא עורלה כבושה בלשון חז"ל. זה תינוק שנולד מוקדם. תינוק שנולד מוקדם, בקיסרי בדרך כלל, אז מוליצים אותו מוקדם, כשיש ילד הריון אז עושים את זה, כן? מילדים מוקדם. במקרים כאלה שהילד לא בשל או פגים, הילד לא בשל, אז העורלה לא יצאה החוצה. אם אתה מביא את זה למועל פשוט, הוא לא מבין עניין, הוא רואה קצת עורלה, הוא בקושי רואה משהו, הוא אומר יאללה זה מעול וגומר את הסיפור. הילד גודל והעורלה גודלת. מה שעושים במקרה כזה, זה לא פשוט, זה איסורים קשים, מחטטים לחפש את העורלה. זאת אומרת, צריך להוציא אותה מאלם לגילוי. וזו עבודה קשה ומסובכת,
והאמא שומעת את הצעקות של התינוק, היא תגיד לבעלה, יותר אתה לא מביא את המועל הזה. למה? התינוק בחר הרבה. היום זה מדד היום, כן? אם התינוק בחר הרבה, סימן שהמועל לא בסדר. זה ככה זה. לצערנו יש הרבה בעיות מהמילות, אנשים לא מומחים עושים מילות. כל אחד, היום המקצוע של סתם ומילה, זה הפך להיות מקצוע שכל אחד עושה אותו ובלי אחריות. תיקח עכשיו, תבוא לגניזה ותוציא משם מזוזות ספרדיות בלבד. אף כתב לא דומה לשני. אף למד של סופר הזה לא דומה ללמד שלו. אף נון לא דומה. נהיה הפקרות מוחלטת. כל אחד מחליט לכתוב אותיות איך שהוא רוצה. אין שפה אחת, אין דברים אחדים. אצל האשכנזים אין שום שינוי. אצל הספרדים כל אחד החליט שהוא כותב לבד. הוא החליט שהמסורת שלנו לא נכונה וצריך לכתוב אותיות אחרות. זה ככה עובד. אתה הולך לגניזה, שום גניזה לא דומה, שום מזוזה לא דומה לשנייה. זה משהו מדהים. כל אחד נהיה לך סופר סתם, או במילים אחרות, סתם סופר. אותו דבר בברית מילה. לצערנו, כל כך הרבה בריתות עושים, אתה רואה אחר כך, הרבה אורלה הוא השאיר, לא עשה עבודה טוב, העיקר הוא נקרא מועל. לא עושה את העבודה נכון. צריך איזה בעיה. והיה סיפור כזה במונקאץ'. במונקאץ' היה סיפור שהיה מועל שימל את כל העיירה, והוא לא ימל טוב. הוא היה משאיל הרבה אורלה, וכולם לא היו מעולים. והיה צריך למול את כולם. והמנחת אלעזר ממונקאץ' עשה תרגיל, הוא עצמו היה מועל, יום אחד הוא סגר את בית הכנסת על מנעול בריח, הגבאים שלו סגרו את בית הכנסת ומל את כל העיירה. אנשים מבוגרים, מל את כולם. חוץ ממי שברח לו מהחלונות, אבל ככה הוא עשה. לא היה הרדמה פעם, לא היה פעם. מה? לא, זה הטפה, צריך לחתוך את העורלה. מה זה בדיחה? כל העורלה נשארה. מי אומר לך, איזה שילמו לו, שלא עשו לו תביעה משפטית, זה היה ממש, זה מסירות נפש, זה לא פשוט. זה חודשיים החלמה. שמונה, תשע תפרים, חודשיים החלמה. לא פשוט בכלל. למול בגיל מבוגר זה מאוד קשה, מאוד קשה. זה בכלל לא פשוט. כן. זה המעלה, זה תוספות, זה משהו מעניין שאנחנו רואים אצל אברהם אבינו. יש תוספות במסכת ראש השנה בדף י' א', התוספות אומר שבפרקי דרבי אליעזר מובא שאברהם אבינו נימול מתי? ביום הכיפורים. ויש לזה ראיה ממה שכתוב בעצם היום הזה, בעצם עיצומו של יום שזה יום הכיפורים. גזרה שווה בעצם. אפי זה מובן מה שעבר קדוש ברוך הוא, והירא אליו השם, לרפות אותו מהמילה. אם אברהם אבינו היה צריך להתרפות מהמילה שלו, ועוד בגיל כזה מבוגר, עד שהתאים מתאחים וכדומה, זה לוקח הרבה זמן, היה צריך לחכות לפחות חודשיים שלושה. וכבר לפי מה שתוספות עושה את החישוב, כשאם יצחק נולד בפסח, אז ירתה מתי? בסוכות. אומר תוספות, תעלה לתבילה, היה יומיים לפני סוכות. איך יכול להיות? הוא פצוע כולו ומה שייך? יראה אליו השם. בא לו מלאך רפאל לרפות אותו, והיה חייב להתרפות מהר, כי עכשיו צריך להיוולד יצחק. זה היה פה נס גדול. זה היה הכרחי, זה לא איזה דבר סתם. הריפוי של אברהם היה דבר הכרחי ביותר, לא בתור בונוס של הסבול, אלא הוא היה חייב להיות בריא בצורה מיוחדת. כן. מחלוקת. לא, יום הכיפורים לזה, מה פתאום יום כיפורים לא היה אותו? יש לנו בעיה עם הרצון הזה. יש תשובה בעין הטוב על זה, יש הרבה סתירות בחזל גם בנושאים האלה. יש בתוך חזל סתירות, ממש סתירות בזה. אבל זה הגמרא שם בראש השנה, היא גופה, מחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע. היא גופה. מחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע, האם המלאכים באו, מתי נולד יצחק, אם נולד בפסח או זה, זה, זה כל הסוגיה שם. יש לנו ממש מדרשים סותרים. האם הם באו, האם זה היה בתשרי או בניסן? טוב, נחזור לעניינים.
אז אם כן, יעקב אבינו פוגש את יוסף. ואז יוסף, יעקב אבינו, מה עושה? קורא קריאת שמה. יוסף לא קורא קריאת שמה, ויעקב קורא קריאת שמה. ולמה יעקב קורא קריאת שמה? שתי הסברים. הסבר הפשוט, זה בגלל עמותה פעם אחרי ראותי את פניך. כמו שראינו למעלה, שבשעה שבישרו את יעקב, שיעקב, שיוסף חי, כמה שעשו לו את זה עם שרח בת אשר, כמה שעשו לו את זה בעדינות, לאט לאט וכדומה, זה לא עזר הרבה. כמו שאומר הרמב"ן, ויפוג ליבו, היה לו דום לב. בתחי רוח יעקב אבוין עשו לו אחיה. הוא פחד שהוא לא יעמוד בהתרגשות ובמעמד הזה לפגוש את יוסף, והוא התכונן למות. לכן במעמד הזה שהוא פוגש את יוסף, הוא קורא קריאת שמה, כמו שאומרים, קריאת שמה שהוא הולך למות. כן, וזה מה שהוא אומר, במילים שלו מיד, עמות הפעם אחרי ראותי את פניך. זה מעלה גדולה שבן אדם נפטר עם קריאת שמה, לא כולם זוכים לזה, זה די נדיר. כן? עכשיו זה אומר, זה פירוש אחד. פירוש שני, סבא היה מביא את הפירוש הזה, אומר אדם, את הרגע הטוב, הטוב ביותר שיש לו בחיים צריך לתת לבורא עולם. לכן, כמו לומדים את זה מקין ואבל, שהאבל הביא מבכורות צונו. מה שאין כן אבל הביא את הבררה. וזהו, הקרובה עונה לפחתך, זה חסרון גדול, שמביאים לבית המקדש ומביאים דברים לקודש, מביאים דבר פשוט, יד שנייה ודברים זולים. כמו שאבא אמר בדרך הלצה, שאומרים, יש בבית הכנסת הרבה דברים, פתאום אתה רואה שיש איזה ארון, בקושי יכול לעמוד, המדפים שלו נופלים, תרמו אותו לבית הכנסת. או כיסאות שבורים, או מנורה, ככה משהו על הפנים. הוא אומר, מה נורא המקום הזה? למה ככה זה נראה? אין זה כי אם בית אלוקים. אומר, כן. אז זה לא צריך להיות ככה. לכן יעקב אבינו, את המובחר שבחייו נתן לקדוש ברוך הוא. אין לו מובחר בחיים שלו יותר מזה שהוא פוגש את יוסף אחרי 22 שנה. הוא אומר, את הרגע הזה אני אתן לבורא עולם. קרא קריאת שמע, וזהו בכל נפשך. חז"ל דורשים, אלו אשתו והילדים של הבן אדם שקשורים בנפשו של האדם. את זה הוא נתן לבורא עולם. פירוש שלישי, כמו שמביא היהודי הקדוש מפשיסחה, אומר שכאן היה ליעקב דין לקרוא קריאת שמע, כי הגיע הזמן קריאת שמע, זה היה בדיוק בנץ, אז הוא קרא קריאת שמע, אפשר לאחר את זה. זה היה בבוקר? כן, נפגשו בבוקר. אבל יוסף היה פטור מקריאת שמע. למה? כי עוסק במצווה, פטור מהמצווה. הוא עסק בעניין של כיבוד הורים, אז ממילא היה פטור מהמצווה. עכשיו אנחנו דורשים, ויבכה לצוואריו, לשון ריבוי, אבל כן, מה כאן? כן, היה בוכה עליו. עכשיו, למעלה, שהוא פגש את בנימין, אחרי שהוא התוודע לאחיו, כתוב, ויפול על צווארי בנימין אחיו ויבק, ובנימין בכה על צוואריו. שם הרש"י מביא לנו, צוואריו זה משכן שילה שעתיד להיות בחלקו של יוסף ועתיד להיחרב. משכן אחד. משכן שילה היה קיים כמעט 400 שנה. 360, 70 ומשהו שנים היה משכן שילה קיים. הרבה שנים, ממש הרבה שנים, משכן שילה היה קיים. היום יש את כל השרידים שלו בשילה. אבל אצל בנימין היה שתי בתי המקדש, כן? לכן אומר, ויפול על צווארי בנימין אחיו ויבק. שתי צווארים, כן? זה שתי בתי מדרשות, מקדשות שהיה אצל בנימין. אבל בנימין בכה על צוואריו. בנימין בכה המשכן שלו שאצל יוסף. כאן יש שאלה גדולה, כאן הרבי מלובביץ' יש לו שיחה יפה מאוד בזה. הוא אומר שכל אחד יבכה על הצרות של עצמו. שכל אחד יבכה על הבית מקדש שלו. למה כאן כל אחד בוכה על השני? אז בדרך הסתמית אומרים שכאן רצו שיהיה מצב של חורבן השני, שזה עומד באוכרנו, זה עניין של מה? שנאת חינם. כן? שנאת חינם זה דבר שהוא מאוד לא פשוט, וצריכים עבודה קשה לדבר הזה כל הזמן. יום יום, שעה שעה, שלא יהיה בינינו שנאת חינם. ומצד אחד, מצד שני,
לכן כדי לתקן את זה, הם מיד פעלו. כל אחד לא היה אכפת לו על הצרות של עצמו, היה אכפת לו על הצרות של השני. וזה בעצם ככה באמת. למה? יש בספר היום יום, גם של הרבי מדובביץ', שאומר ככה. יש מצווה של ואהבת לרעך כמוך. אז לבן אדם עצמו שיש לו איסורים, אין לו מה להתלונן. למה? הוא אומר, כפרת עוונות, נכון? אבל כשהשני יש לו איסורים, אז מה תגיד לו? לא נורא, כפרת עוונות. הוא אומר, מה אתה נכנס לקשקש שלו? מה אתה נכנס לעוונות שלו? אתה על השני, אתה צריך לרחם עליו. על עצמך, אתה יכול להצדיק את הדין. לוי שדע, מרת נפשו. אבל על השני, אתה לא יכול להיכנס לו להגיד לו, מגיע לך כפרת עוונות. אתה רק מרחם עליו. יוצא שבאהבת לרעך כמוך פירושו, לעזור לשני יותר מה שאתה עוזר לעצמך. כי לעצמך אתה יכול להגיד כפרת עוונות. לכן כאן כל אחד בכה על הבית מקדש של השני. כשזה קודם כל אהבת חינם, שלא אכפת לו על הצער שלו, אכפת לו על השני. עכשיו, כאן כל אחד, כאן יש דבר מאוד מאוד חזק. יוסף בכה על בתי המקדש של בנימין. הרי באיך נבנה בית המקדש אצל יוצא בנימין? על ידי שנחרב משכן שילו. בגלל החורבן של יוסף נבנה בנימין. לא אכפת לו על החורבן שלו, העיקר שלבנימין יהיה טוב. זה אהבת חינם. שלפעול את השתי הפכים, שלא אכפת לו על שלו, העיקר שאצל בנימין שיהיה טוב. זה יוסף. כן? אבל זה כאן, זה פירוש אחד. אבל עוד הרבי מלובביץ' אומר פירוש נפלא. אומר יש לנו את הלכה בהלכות שבת. שאדם שיש לו צער בשבת, מותר לבכות בשבת. למה? כי הבכייה מנחמת את האדם. לא לחינם חז"ל אמרו שלוש ימים לבכי. בן אדם שלא בוכה, מאופק, אז הוא לא שחרר את זה. הוא צריך לשחרר את הצער. הבכי מנחם את הבן אדם. ככה הוא מתנחם. אומר כאן שאם כל אחד היה בוכה על הבית מקדש שלו, זה לא בסדר. למה נחרב בית המקדש? בגלל חסרון, זה לא דבר שהוא תפור. זה דבר שאנחנו אשמים, אנחנו שמה שצריך אדם לחזור בתשובה. בגלל שהרענו מה עשינו וקלקלנו אותה, אז בגלל זה נחרב בית המקדש. בכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. כמו שהרמב״ם צועק על זה בהלכות תעניות, כן, אנחנו עושים תענית, לחזור בתשובה. כן, אז אם כן, כל החורבן זה רק בגלל העוונות. אז יוצא שאסור לאדם לבכות על הבית המקדש שלו. למה? מה אתה מתנחם? מה שייך להתנחם? אל תתנחם. אנחנו לא רוצים לקבל נחמה לחורבן בית המקדש. למה אסור לנו לקבל נחמה? תחזור בתשובה. מה אתה מחפש נחמה? אתה רוצה להשלים עם המצב שאתה בגלות? אל תשלים עם זה. לא. אם אתה לא תשלים עם זה, אתה תיגאל. אם תשלים עם זה, תתנחם. אז תגיד לא נורא, הכל בסדר, ממשיכים. אז לא צריך בית המקדש. אז אדם אסור לו להתנחם על בית המקדש, לכן אסור בכייה על המקדש בשבת, כי זה לא נחמה, זה לא בכייה של נחמה. לכן, אז כל אחד לבכות על הבית המקדש שלו לא יכל, כי זה נחמה, אלא הוא יכול לבכות על הבית המקדש של השני. אז כל אחד בכה על השני, אבל על עצמו הוא לא יכול לבכות. על עצמך יש עליך מותר לתקן, לא מותר לך להתנחם, לכן כל אחד בכה על השני. וכאן גם אותו דבר יוסף עם יעקב, שיעקב, יוסף בכה על יעקב, אבל יעקב לא בכה. למה יעקב לא בכה? כי כאן כל עניין של יעקב בוכה, יוסף בוכה על הגלות, על יעקב, שזה כנסת ישראל, אבל יעקב לא בוכה כי הוא לא מתנחם. יש מקום לשינוי, כן? עמות הפעם אחרי אותי את פניך כעודך חי, רש"י מביא מדרשו, סבור הייתי למות שתי מיטות בעולם הזה, בעולם הבא, ובגלל שהסתלקה ממני שכינה, והייתי אומר שהתווינה הקדוש ברוך הוא מיטתך. כאן יעקב מעם והיו מתחתכים 22 שנה, כמו שאומר המדרש, איך אני שלחתי אותו ואמרתי לו, לך נא ראה את שלום הצאן. אני ידעתי שאחים שלו שונאים אותו, אז למה שלחתי אותו למקום כזה? כל הסיפורים, חיירה חלטו, זה סיפורים. יעקב חשד והבין שהוא נשלח למקום הלא נכון, ואחים שלו שנו אותו, וזה נגמר בצורה שאיך שזה נגמר. הוא לא הבין איך בדיוק, אבל הוא חשד והבין שזה האחים עשו פה משהו.
ולמה? והיה אכפת לו שהוא אשם בזה. ורבינו אריה אומר שיש איזה תיקון גדול, ובגלל זה מת רבי עקיבא, שהיה ניצוץ של יעקב אבינו, רבי עקיבא, אותיות אביר יעקב. וגם כן, עקיבא זה יעקב א'. אם יוסף היה יוצא לתרבות רעה והיה חוטא במצרים, זה היה אשמה של יעקב. הוא גרם לו את זה. הוא לא גרם לו מיטה גשמית בסוף, סך הכל הוא לא מת. אם הוא היה מת, הוא היה אשם במיטתו, שהוא שלח אותו. ובזה שהוא לא מת, אבל אם הוא היה מת מיטה רוחנית, הוא גם היה אשם. ועל זה הסתכן יעקב והפריד את שם הוויה, את היוד משם הוויה זה יוסף. ובזה שהוא עכשיו התחבר איתו ורואה שהוא צדיק, אומר, אז זה אומר שהייתי סבור, שהתבעיני הקדוש ברוך הוא מתתך. על זה שילם יעקב, אבינו את המחיר, חזר בגלגול אצל יעקב, אצל רבי עקיבא. רבי עקיבא יצא נמשתו באחד, אחד, אומר רבנו ארי, שהתייחדו השמות עכשיו. היה צריך לתקן, וזה אומר רבי עקיבא, כל ימי הייתי מצטער מתי יבוא פסוק זה וידים ויקיימנו. מה זה כל ימי? בגלגול הקודם. כל התיקון של רבי עקיבא, לתקן את החטא של יעקב, שהוא גרם את הפירוד הזה של יוסף שהיה במצרים, עם כל המעלה ועם כל התהליך שעבר יפה, עדיין היה פה חסרון של הסתכנות על הסיכון הזה שילם יעקב, והיה צריך, זה המיטה בקידוש השם שמת במיטה מוזרה יעקב, רבי עקיבא. אז זה אומר, הייתי אומר שהתבעני הקדוש ברוך הוא מיטתך. בסך הכל כן זה קרה, אבל לא עד כדי כך שטבע אותו במיטתו, אבל טבע אותו. כן. רואים שאפילו שקורה דברים שצריכים לקרות, אבל משלמים את המחיר. אין מה לעשות עם זה. זאת אומרת, אילולי יוסף היה נמכר למצרים, היו יורדים משרשרות של ברזל, והכל היה בסדר, הכל היה תפור, מסודר מראש. כמו שיוסף אומר, למחיה שלך נלויים לפניכם. אוי ואבוי אם יוסף לא היה מגיע למצרים לפני זה. הוא דאג שהגלות תהיה יותר קלה, הוא אסף את כל הניצוצות, גם גשמיות, גם רוחניות, הוא עשה הכל. זה היה תפור מראש שזה חייב להיות ככה. אבל מגלגלים זכות היד עזר לזכאי וחובה היד חיה, עצם הדבר שזה עבר חובה דרכו, זה חסרון. אלא צריך תיקון על הדבר הזה. כן? זה פלא פלאות להגיד את זה, אבל זה המצב. כן? ואז יעקב אבינו מגיע, ואז אומר יעקב, יוסף, לוקח את האחים שלו, ומראה אותם לפרעה, לקח מקצה אחיו את החלשים שבהם, ולא את הטובים שבהם, כדי שישאיר אותם, ולא ייקח אותם לצבא, לעבודה אצלהם. ויביא יוסף את יעקב, אביו, ויעמידו לפני פרעה, ויברך יעקב את פרעה. יעקב בירך את פרעה. מה בירך אותו? אומר, בירך אותו, שאני לא שונא רש"י יעלה לקראתו. כן? כאן למה יעקב עשה את הפר ברכה הזאת, ולמה עשה לו את הפעולה הזאת? ככה פרעה עשה את עצמו אלוה. הרי הנילוס של מצרים זה היה אלוה של מצרים. ככה מובא בחז"ל, איפה? בפרשת וישב. כתוב, אין איש מאנשי הבית שם בבית. יום צחוק, יום עת שלהם היה. הלכו לאיפה? לנילוס. יום שהנילוס עולה, זה היה יום עבודה זרה שלהם. הנילוס היה עבודה זרה של מצרים, לכן מכת דם הייתה בנילוס. למה? יכה את אלוהים תחילה. פרעה בא אמר, שהוא אלוהי האלוהים. למה? שאמר אני, הוא, לי אורי ואני עשיתי. למה? זה קרה בגלל הברכה של יעקב. בגלל הברכה של יעקב, היאור עולה לקראתו. היאור זה האלוה, עולה לקראתו. אז מי האלוה האמיתי? האלוה האמיתי מבחינתו, זה פרעה. כך הוא עשה את עצמו לאלוה, הראה את כולם, אתם רואים? הנה הוא עולה לקראתו. למה יעקב עשה את הפעולה הזאת, שפרעה יעשה את עצמו אלוה? מה הוא הרוויח בזה? למה לעשות את הפעולה כזאת? יעקב אבינו פה השכיל לעשות, שעשה פה פעולה הלכתית אדירה. שמעתי את זה מהרב יהודה רבינוביץ, זכר צדיק לברכה. פירוש מדהים. אומר, יש לנו גמרא במסכת עבודה זרה. אם בא גוי והשתחווה, היה סיפור מעניין, אתם יודעים, שבוע שעבר, משהו מעניין. יש את הרב הגדול, תפארת שלמה מרודומסק. הוא היה נפטר, נולד 3 שנים אחרי הנועם אלימלך,
והוא היה עושה סיפור, כנראה הנשמתו של הנועם אלמלך שחזרה לעולם, הוא היה עושה סיפור גדול מאוד מהנועם אלמלך. הוא היה אדמו"ר מאוד מאוד גדול בחוץ לארץ, וזה סמוך לליזנסק שמה, והתפארת שלמה מרודונסק, הוא ככה היה. הגיעו, יש היום מישהו שאחד הנכדים שלו, שמאייש את המקום, הקים אוהל, בציון, בהכנסת אורחים, משהו כזה. ושולט על המקום בשלט רחוק, כן? הוא רואה מרחוק מה קורה שם. יום אחד הוא החליט באמצע הלילה לראות מה קורה שם, הוא רואה שהדליקו את האורות שם, זה מהלילה מחובה. הוא ראה שתי נוצרים הגיעו להתפלל בציון של הרב. הדליקו את האורות, באו להתפלל. ולפני שהם נכנסו לציון, אז כדרכם בתומעה שהם הצטלבו, הם עושים את הצורה של שתי וערב לפני התפילות שלהם. יצאה ציפור מתוך הציון, והטרידו אותם ועקצה אותם עד שהם ברחו מהמקום. כמה הם ניסו לגרש את הציפור לא הצליחו, וככה הם לא הצליחו לבוא ולהתפלל שמה. לא תימו את הציון של הצדיק. זה מתועד ומוסרט, הוא פתאום סתם פתח את המצלמה ורואה את הסיפור הזה. כן, רואה את זה בשידור חי, איך ציפור, ואומר אין שם שום חלון, שום דבר, איך ציפור נכנסה שם וחיכתה להם. כאילו סיפור ממש מופתי, איך הצדיק דאג שלא יתמו את המקום בשמה. עכשיו זה היה, כן, סיפור טרי. אני חוזר לעניינים. אנחנו, כן, כאן יעקב אבינו רצה, דאג מאוד ככה. יש לנו גמרא בעבודה זרה. אם גוי משתחווה למעיין, מה הדין שלו? האם הוא יכול לאסור את זה? לא. אם הגוי ישתחווה לשמש, האם הוא יאסור עלינו את השמש? למה? אין אדם מוסר דבר שאינו שלו. אי אפשר לאסור דבר של העולם. אם אתה אוסר, זה דבר שלך. אם זה לא שלך, איך אתה יכול לאסור את זה? אבל אם יש לו אשרה, מה זה אשרה? עץ. עץ שהיה של אשרה. עץ זה, העץ הזה, זה, למה זה כן הופך להיות עבודה זרה? כי הוא נטע אותו. בן אדם נטע אותו. זה לא מידי שמיים. אז יש כוח לאסור. אומרת הגמרא, מה הדין מעיין? אדם שהשתחווה למעיין, מה דינו? גמרא מחלקת ואומרת, תלוי איזה מעיין. אם זה מעיין ציבורי, הוא לא יכול לאסור אותו. אבל אם זה מעיין שיוצא מחלקת האדמה שלו, הנביעה נמצאת בקרקע שלו, הוא השתחווה למעיין, המים האלה עבודה זרה ואסורים. אותם מים ש... כל המקור של המעיין, המקור של המעיין אצלו הכל נאסור. זה מתחיל מהחלק שלו, הוא אסר את הכל. זה גמרא בעבודה זרה. כן, זה גמרא בעבודה זרה. עכשיו... כאן יש לנו בעיה קשה עם יוסף. יוסף אסף עכשיו את כל הכסף של מצרים, ולא רק את הכסף, אלא גם את כל האדמות. כל האדמות של מצרים הפכו להיות רכוש פרטי של פרעה. כל מצרים הפכה להיות פרטית פתאום. עד עכשיו זה רכוש ציבורי. יוסף הפך את מצרים מרכוש ציבורי לרכוש פרטי של פרעה. פרעה הולך עכשיו משתחווה לנינוס, הוא אוסר לנו את הנינוס. עד עכשיו זה היה רכוש ציבורי, מדינה, מי יכול לאסור לי? זה עבודה זרה שלהם, כל אחד שמשתחווה זה כלום. אחרי שכל מצרים הפכה להיות כולה של פרעה, עכשיו פרעה הולך משתחווה לנינוס, הוא יאסור עלינו את הנינוס. איך יהודים יוכלו לשתות מים במצרים? התחכם יעקב ואמר לו ליוסף, פרעה, בוא, תהיה אתה עבודה זרה. הנילוס יעלה לקראתך. ואז תשחרר לנו את המים. יהיה לנו אפשרות לשתות מים. על פי זה מובן, למה פרעה היה הולך לעשות את הצרכים כל יום ביור? למה? כדי לעשות ביטול לעבודה זרה. ביטול עם יהודים מבטל זה לא שווה. אבל אם עושה צרכיו בעבודה זרה זה חסרון גדול. כמו שהגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, שרבן גמליאל, של דף מימי, היה מתרחץ קבוע ביום שישי, המקווה שלו איפה היה? בנימין זר, בית עבודה זרה. אמר לו, אותו צדוקי, מה אתה מגיע לפה? לך לזה? איך אומרים? למאה שערים שם? זופניק, מה אתה בא? למנזר. אמר לו, זה מצווה גדולה אני עושה פה. שאדם יש לו עבודה זרה, שם אותה בסלון, מייפה אותו, רוחץ אותו. כאן כולם עומדים ומשתינים ואת כל הלכלוך עומדים עליהם. אומר, זה ביטול עבודה זרה. לכן, שכתוב, ותרת בת פרעה לרחוץ על היור, מלמד שהלכה להתגייר.
נערותי הלכות על יד, אבל היא ירדה, למה? כי הדבר הזה לרחוץ בעבודה זרה, זה ביטול לעבודה זרה, זה חסרון גדול מאוד שבן אדם עומד מול עבודה זרה ערום, זה שלילי ולא דבר חיובי. גם פה, בזה שפרעה היה בא לעשות את הצרכים שלו, זה ביטול לעבודה זרה. עכשיו הוא אומר פה, ביום יעקב ופרעה, ימי שני מגוריי, 30 ומעט שנה, מעט ורעים, היו ימי שני חיי ולא יסוגו ימי שני חיי אבותיי בימי מגוריהם. כאן חשב פרעה שזה אברהם אבינו שהוא הכיר אותו בעבר. הוא הזדקן וזה אותו בן אדם. אומר לו, אתה אברהם אבינו, הנה, התבגרת. הוא אומר לו, לא, אני בכלל לא בכיוון. מעט ורעים יש מחיי, אני לא בכיוון של אברהם אבינו שום דבר. ולמה הוא נראה ככה? בגלל שנראה מעט ורעים, בגלל שהיה לו חיים רעים, אז זה נראה על הגוף שלו, נראה על הפנים שלו, את הצרות שהוא עבר, הוא קפץ עליו זקנה. אבל לא שבאמת זה אותו בן אדם. יש פה על דרך הדרוש, היה פה פעם שלמה כהן, עליו השלום, אמר לנו פירוש יפה בזה, שיש פה בתי עמים. הרי יעקב אבינו עלה 70 מדרגות. זה קשה מאוד לזקן כזה, לעלות 70 מדרגות, פעם לא היה מדרגות נאות. כמה שעזרו לו וכמה שהוא עלה, אז הוא, היה לו קשה מאוד, ואחרי שהוא עלה הוא התנשף כל הזמן, נכון? אחרי 70 מדרגות, אז מתנשפים. אז איך הוא עונה לו? כל הטעמים מראים פה שהוא מתנשף ומוצאים מילה מילה לאט לאט. הוא אומר, מעט ורעים, היו ימי שני חיי, קדמה, קדמה, כאילו הוא מוציא כל מילה לאט לאט. הוא לא יכול לדבר משפט שלם, למה? הוא התנשף מה-70 מדרגות שלו, כן? רבי חנניה בן עקשיא אומר, זה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. אבל אם תורה מצד שני אמר לך בעצם המצית כה, יגדיל תורה ויאדיר. אמן.